שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אני צופה לי כאן בטלוויזיה, ב-YES, בלוויין, ופתאום תראו מה קרה. בגלל שירד כמה טיפות גשם, אז הלוויין השתגע. אתם יודעים מה זה לוויין? לוויין זה צלחת גדולה על הגג שקולטת שידורי טלוויזיה מהחלל, אבל לא של חייזרים, של בני אדם ששידרו לשם. ירד קצת גשם על הצלחת והשתגע. זה מה שאני צריך לראות בטלוויזיה? זה לוויין זה? גם כן לוויין.